פרשת השבוע, פרשת שלח, שנת תשע"ט. עוסקת הפרשה בעניין שילוח המרגלים שנשלחו לרגל את הארץ, והמרגלים חוזרים בחזרה ומוציאים דיבה על ארץ ישראל ואומרים שהארץ הזאת היא ארץ אוכלת יושביה, יש שם ערים בצורות. ביות ועם ישראל מדבר דברים קשים מאוד, המרגלים חוזרים בחזרה בליל תשעה באב ומוציאים דיבת הארץ רעה. אומר הקדוש ברוך הוא, במספר הימים אשר תרתם את הארץ, 40 יום, יום לשנה, יום לשנה תישאו את עוונותיכם, 40 שנה, וידעתם את תנועתי. 40 שנה, הקדוש ברוך הוא חילק את העונש במשך 40 שנה, ואומר הכלי יקר, לא כתוב שנה ליום, שנה ליום, אלא יום לשנה, יום לשנה. מה זה בא לומר? שהקדוש ברוך הוא קבע יום אחד בשנה שבו כולם יקברו את המתים שלהם. וזהו יום תשעה באב. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. והקדוש ברוך הוא אמר שיום המוות של כולם במדבר יהיה בליל תשעה באב, ייכנסו לתוך הבורות, ובכל שנה מתו 15,000 אנשים בליל תשעה באב. כדי לא למשוך את זה על פני השנה, ככה יצטרכו למות כל חודש 1,200 אנשים, 1,250 אנשים. אז כדי לא לעשות את זה בצורה הזאת, אז בבת אחת כולם נכנסו לתוך הבורות בליל תשעה באב, ולמחרת בבוקר מי שנשאר חי יצא החוצה, ומי שמת מת. אומר רש"י, ולא מת אחד מהם פחות מבין 60, כך כותב רש"י. אז כל שנה נכנסו לתוך הבורות אלה שהגיעו לגיל 60. טוב, אלה הדברים שמביא כאן רש"י. כמובן שהמרגלים מתו בצורה הזאת, אבל הכוונה לאלה שבחרו על דור המדבר, אלה מתו בצורה הזאת. אבל האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, וישובו וילינו עליו את כל העדה להוציא דיבה על הארץ, וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני השם. אומר רש"י, לא כתוב במגפה, אלא במגפה. באותה מיטה ההגונה להם מידה כנגד מידה. הם חטאו בלשון, ונשתרבב לשונם עד טבורם. ותולעים יוצאים מתשונם ובאים לתוך טבורם, לכך נאמר במגפה ולא במגפה. וזהו לפני השם, באותה הראויה להם הפי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מודד מידה כנגד מידה. אז השיטה שמביא כאן רש"י זה שיטה שמופיעה בגמרא במסכת סוטה. אמר רבי חנינא בר פפא לרש רב שילה, איש כפר תמרתא, איך הם מתו אותם מרגלים? לשונם יצא טיבורם, ותולעים הלכו הלוך וחזור עד שהם מתו. כמה זמן נמשך המוות שלהם? הלשון הזאת בחוץ. הלשון הזאת הייתה בחוץ במשך 40 יום. 40 יום היו עם לשון בחוץ, ותולעים הולכים והלוך וחזור. אצל עם ישראל זה יום לשנה, יום לשנה, אצלהם זה היה יום כנגד יום. אז לכן 40 יום הם תרו, אז 40 יום הייתה לשונם בחוץ, והתולעים הולכים הלוך וחזור. רבי נחמן בר יצחק אמר שמתו במוות שנקרא אסכרה. זה מוות שידוע לכולם, שמי שמדבר לשון הרע, אומרת הגמרא במסכת שבת, מקבל עונש של מוות ואסכרה. אז אומר לנו השיטה הזאת שמתו באסכרה, והעונש הזה כידוע הוא על עוון לשון הרע. היות ודיברו לשון הרע על ארץ ישראל, לכן הם הסתלקו מן העולם באסכרה. ידוע גם מה שהגמרא מביאה במסכת יבמות, שתלמידי רבי עקיבא מתו במיטה רעה. מה המיטה רעה? זו אסכרה. ואסכרה זה מוות שמקבלים אותו על לשון הרע, כך אומר שם המהרש"א במקום. טוב, עד כאן הדברים. אם כתוב כאן בחז"ל שהם מתו במידה כנגד מידה, אז צריך ללמוד מה המידה כנגד מידה. הלשון יצא עד הטבור, ותולעים הולכים הלוך וחזור,
ודאי שצריך להבין מה זה סוג המוות הזה, אם זה מוות בין מידה כנגד מידה, צריך להבין מה יש כאן. אז בואו ננסה להבין מה מונח כאן. הדבר ראשון, אנחנו מוצאים שכנסת ישראל נמשלה לתולעת. מה תולעת? כוחה בפה. אף כנסת ישראל כוחם בפה. תולעת יכולה להיכנס לתוך עץ ארז ולמוטט אותו כעבור תקופה, למרות שכל הכוח שלה זה לקחת גרגירים, אבל עוד גרגיר ועוד גרגיר, והיא מפילה ארזים בכוח של הפה שלה, למרות שהיא תולעת, היא שום דבר. ככה גם כנסת ישראל, הכוח שלהם הוא בפה, אין להם כוחות פיזיים, אבל כוח הפה שלהם זה כוח שהם יכולים להשתמש בו כדי לבטל גזרות. אז למה הם חטאו, למה הם קיבלו את הלשון? העונש מובן, כי בלשון הם הוציאו את הלשון הרע. אז זה לשון, אז החטא הזה נקרא לשון הרע, כי החטא הוא נעשה בעיקר בלשון. למה זה נעשה? על ידי תולעים, גם זה מובן, כי התולעים כוחם בפה, אז הם שמשו בכוח הפה למוטט את עם ישראל, לדבר דברים נוראים. אבל השאלה היא למה עד הטבור? זו השאלה. אם הם דיברו על ארץ ישראל, שהלשון תלך עד הארץ, שילקקו את האדמה, למה צריך לקחת מה יש עד הטבור, מה יש בטבור? אבל אתה רוצה ללמוד מה זה המידה כנגד מידה? וחז"ל אומרים, במגפה ולא במגפה, הכל מדוקדק, כל דבר שם מדוקדק, אז צריך להבין מה הסוד הטמון כאן. אז דבר ראשון, נלך לשני התשובות של הספר כלי יקר. אומר הכלי יקר בתשובתו הראשונה, ארץ ישראל נקראת בנביא יחזקאל בשם טבור הארץ. כך נקראת ארץ ישראל. הכוונה טבור הארץ, לא הכוונה לטבור הארץ של ארץ ישראל. ארץ ישראל, טבור הארץ, זה טבור העולם. כל העולם, הנושא המרכזי של העולם זה ארץ ישראל. ודאי שהיום, בכל מקום שאתה מסתובב, הדבר ראשון בחדשות זה ישראל. אני חושב בסטטיסטיקה, זה המספר של 3 בעולם בחדשות, זה מדינת ישראל. כל הזמן מעניין אותם. יכול להיות מדינה ענקית כמו שוויץ, זה לא בחדשות. גם בשוויץ עצמה אין חדשות. אין להם מה לחדש לעצמם. נו, בארץ ישראל כל 2 דקות יש מבזק, אז ודאי שיש מה לחדש, אז חלק מהמבזקים הולכים לעולם. אז ממילא זה המרכז של העולם, אז זה נקרא טבור העולם, נפלא ביותר. אז היות והם דיברו על ארץ ישראל, וארץ ישראל נקראת בשם טבור הארץ, הכוונה לטבור העולם, לכן זה הלך עד הטבור. טוב, נפלא ביותר. למי שזוכר, הטבור הוא חוזר על עצמו בפרשה שמופיעה בספר שופטים, כאשר נמצא חלל באדמה ולא נודע מי היכהו, אז עושים עגלה ערופה, מודדים את העיר הקרובה אל החלל, והעיר הקרובה אל החלל מביאה עגלה ערופה. אז הגמרא שמה דנה מהיכן מודדים, מאיפה אתה מודד את ההרוג, לדעת איזה עיר קרובה, מאיפה אתה מודד בהרוג. אז מה קורה כאשר הראש נפרד מהגוף, כאשר הראש נפל במקום אחד, הגוף במקום אחר? זו הסוגיה שם בגמרא בפרק עגלה ערופה בדף ממהי, שם מדברת הגמרא על העגלה הערופה, ושם כאשר עורפים את העגלה, מודדים אל העיר הקרובה אל החלל. מאיפה מודדים? מחלוקת של רבי עקיבא ורבי לזר. רבי לזר אומר מודדים מטבורו, מודדים מהטבור, ואילו רבי עקיבא אומר מחותמו. מה המחלוקת שביניהם? השאלה איפה מרכז החיות של האדם, מאיפה מתחיל החיות שלו. אנחנו מכירים בפסוק ויפח באפיו נשמת חיים, אז משם אתה לומד שנשמת חיים מתחיל מהאף, אבל מצד שני, תחילת העובר, מאיפה הוא מתחיל ההוויה של העובר, מאיפה הוא מתחיל? הוא מתחיל מהטבור. איך מחבל הטבור מתחיל להתפתח תינוק. אם אין חבל הטבור, אין לו לאיפה להתפתח, אז זה תחילת הווייתו. לכן רבי לזר אומר שמודדים מהטבור, והוא אומר שמודדים מהאף. אם אתם רוצים, גם תולעים יש שם בפרשה ההיא, אבל זה אמנם לא קשור לתולעים שלנו. כתוב שברגע שהורגים את העגלה הערופה, כתוב בתרגום יונס בן עוזיאל שהתולעים הולכים מהעגלה הערופה, הולכים לבית של הרוצח וכך מגלים אותו. אז מילא מצאת גם קשר גם לעניין הזה של העגלה הערופה, מצאת חיבור לעניין הזה של הטבור. הדבר ראשון, אומרים לנו שארץ ישראל נקראת טבור הארץ, והיות והם דיברו לשון הרע על ארץ ישראל, לכן לשונה משתרבבה עד טבורם. דרך אגב, גם בארץ ישראל יש עיר שנקראת על שם הטבור. איך קוראים לעיר הזאת? טבריה, כידוע לכולם. זה רון קובי, זה הטבור, זה... טוב, בכל אופן, זה נוגע אלינו. השאלה, למה קוראים לזה טבור? טבריה, טבורה של ארץ ישראל. חז"ל כבר שואלים שמה, מפרשים,
הרי ירושלים נקראת טבורה של ארץ ישראל. למה טבריה קיבלה טבור? טוב, נשאיר איזה פעם שנדבר על טבריה, אז נגיע לעניין הזה. חז"ל הקדושים אומרים שיהיה גמרא במסכת שבת, יהיה חלקי ממקדימי השבת בטבריה. טבריה זה הראשון שמקבל את שבת, כך כתוב בגמרא. טוב, בכל אופן מצאנו את העניין של הטבור, הוא נקרא מרכז העולם, לכן הטבור. תשובה שנייה, כותב הכלי יקר, רק אני רוצה להשתמש עם תירוץ נוסף שאפשר להלביש אותו ביחד עם זה, זה תירוץ של הריף, רבי יושיהו פינטו. רבי יושיהו פינטו, בביור שלו בעין יעקב, מחבר את זה לדבר נוסף. אומר הריף, למה הטבור? כיוון שכתוב בגמרא במסכת נידה, שכל זמן שהתינוק נמצא ברחם אמו, אומרת הגמרא, פיו סגור וטבורו פתוח, אוכל מה שאמו אוכלת, ושותה מה שאמו שותה. יוצא שכל זמן שהוא נמצא ברחם, הוא לא פותח את הפה. ברגע שהוא יוצא החוצה, אומרת הגמרא, אז מה קורה? פיו נפתח וטבורו נשתם, או טבורו נשתם ופיו נפתח, זה החלוקה. אומר רבי יושיהו פינטו, לכן לשונה משתרבבה עד טבורה, לומר להם, הלוואי והייתם נשארים בתוך הרחם, אם הייתם נשארים בתוך הרחם, אז הפה שלכם לא היה נפתח, היה נפתח, הטבור היה פתוח. אז היינו חוסכים את כל הלשון הרע, לכן דווקא לשונה מלכה עד טבורה, אלה הדברים שמופיעים בספר שנקרא ריף על העין יעקב, וכאין זה תמצאו גם כן בכלי יקר, אבל שם הוא הולך בכיוון נוסף. אלה הרעיונות שנמצאים כאן מסביב לזה. אנחנו רוצים ללכת לקו אחר, והקו האחר שאנחנו רוצים לעסוק בו, זה סוגיה שאנחנו בעזרת השם רוצים להרחיב עליה בפרשת המקושש. זה הנושא שלנו היום. אבל כדי להגיע למקושש, אני רוצה לייסד יסוד שחלקים ממנו כבר דיברנו בעבר, אבל עם תוספות שיתנו לנו פתח והבנה בכמה שאלות ותמיהות שיש לנו בכל הנושא הזה של דור המדבור. אני אגיד לכם מה הציק לי. בקרב בני עדות המזרח, בחלק מהקהילות, פותחים את קבלת שבת במזמור לדוד. מסתובבים לכיוון מערב ומתחילים ישר במזמור לדוד. אחרי זה אומרים את בואי קלה, בואי קלה, ואחרי זה מזמור שיר ליום השבת, השם הלך גאות לבש, ומתחילים שיר השירים אשר לשלמה. ככה חלק גדול מבני עדות המזרח נוהגים. המרוקאים עושים לא ככה, הם מתחילים בלכו נרננה. אז כל אחד ואחד, אני לא מכיר את כל החוגים, רק מדי פעם אני מתפלל פה, אז אני רואה שכך עושים, חלק עושים כך, איש איש כמנהגו, כמנהג בית אבותיו, נפלא ביותר. אצל האשכנזים פותחים בלכו נרננה, רק כאשר יוצאת השבת מתוך חג, שם לא אומרים לכו נרננה, ישר מתחילים או במזמור שיר ליום השבת בנוסח אשכנז, או במזמור לדוד לנוסח ספרד. כל אחד ואחד והשיטה שלו, נפלא ביותר. אצל האשכנזים, הפרק הראשון, לכו נרננה להשם, פותחים אותו בכל רעש גדול, בעיקר אם יש חזן, אחד שיש לו קול טוב והוא גם יודע חזנות, אז פותחים אותו, לכו, עושים איזה רעש גדול, נו, ברוך השם, נפלא, ואם יש מקהלה, אז ודאי שעושים איזה חגיגה. אתה מגיע לפסוק, בפסוקים האחרונים, בפרק הראשון, אם היו שואלים אותי, היינו צריכים להגיד את זה בלחש. בלחש לומר את זה. למה? כי הפרק הזה מדבר על התנהגות לא נאותה של עם ישראל במדבר, והחזנים עוד אומרים את זה בכזה מין התרגשות גדולה וכזה מין כאילו שעם ישראל היה במדבר כולו מה שנקרא צפיחית בדבש. 40 שנה עקוד בדור, 40 שנה התקוטטנו עם הקדוש ברוך הוא, ואומר המתויה לבבם אשר נשבעתי באפי עם יבואון אל מנוחתי. הקדוש ברוך הוא נשבע שעם ישראל לא יבוא לארץ ישראל. זה מתאים לשבת, זה פרק של תשעה באב. אתה פותח את השבת בפרק הזה, ועוד איזה חזנות סביב 40 שנה עקוד בדור, חזנות בפוע ווליום, מה קרה? מה החגיגה הגדולה שיש כאן? זו השאלה שאנחנו רוצים להבין, מה מונח כאן, מה הסוד הטמון כאן, בכל העניין הזה, לנסות ולהבין את הסוד שיש כאן מאחורי הנושא הזה. כדי להבין את הנושא הזה, אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לבאר את הנושא בקו נוסף, והקו הנוסף הזה יביא אותנו להבנה נפלאה במה שמונח כאן.
כדי להבין, אני רוצה לקרוא איתכם ביחד הלכה בשולחן ערוך. הלכה בשולחן ערוך, שולחן ערוך כולם צריכים לדעת, סימן תו קוף פי. זה הלכה בסימן א', כותב מרן הבית יוסף, אין מחלוקת. אלו הימים שהראו בהם צרות לאבותינו וראוי להתענות בהם. אף על פי שמקצתם בראש חודש, יש מי שאומר שיתענו בו. אז יש תעניות ציבור, 17 בתמוז, 9 באב, צום גדליה, 10 בטבת, תענית אסתר, אלה תעניות ציבור. יש תענית אחת מדאורייתא יום כיפור. יש תעניות שנקראות תעניות יחידים או תעניות צדיקים, כל אחד קורא לזה בשם שלו, והשולחן ערוך עכשיו מפרט אותם. אומר השולחן ערוך, גם אם זה חל בראש חודש, מתענים בראש חודש. באחד בניסן, אומר השולחן ערוך, סימן תו קופי סעיף ב', באחד בניסן מתו בני אהרון, זה ראש חודש, מתענים בראש חודש. בעשרה בו מתה מרים, בעשירי לחודש ניסן נפטרה מרים ונשתלק הבאר. בחווה בניסן מת יהושע בן נון, ומתענים בו תענית יחידים. בי' באייר מת אלי הכהן ושני בניו ונשבע אהרון האלוקים. בכ"ח באייר מת שמואל הנביא, כ"ח באייר הוא יום של תענית. בכ"ג בסיוון ביטלו הביקורים מלעלות לירושלים בימי ירובעם בן נבט. סגרו את הדרכים לירושלים, אי אפשר היה להביא ביקורים. למה דווקא האבלות הזאת דווקא על ביקורים? אם אי אפשר לעלות לירושלים אז גם אי אפשר להביא שום קורבנות. למה הדגש דווקא על ביקורים? זה נושא שקשור למגילה סטייניס, לא כרגע. בכ"ה בסיוון, יום שישי הבא, זה יום שנהרגו בו חלק מעשרה הרוגי מלכות, רבי שמעון בן גמליאל ורבי שמואל כהן גודל, אלה נהרגו בתאריך הזה. ביום כ"ז בסיוון נשרף רבי חנינא בן תרדיון וספר תורה עמו. וכל התאריכים האלה זה תאריכים של אבלות של יחידים, אי אפשר כל כך לגזור כל כך הרבה תעניות על הציבור, אבל זהו, יש כאן רשימה של תעניות. בחודש תמוז, ברוך השם, לא צריך להתענות, אין שום דבר, לא קרה, חוץ מ-17 בתמוז, שבו אנחנו מתאבלים, תענית ציבור. באחד באב מת אהרון הכהן. אהרון הכהן נפטר באחד באב ומתענים בו, ראש חודש. בי"ח באב קבע נר מערבי בימי אחז. עד כאן נפלא, הגענו לחודש אב. אנחנו נכנסים לחודש אלול. בי"ז באלול מתענים בו, מפני שמתו מוציאי דיבת הארץ. המרגלים מתו בי"ז בחודש אלול. אז יוצא שיום פטירתם של המרגלים היה בי"ז אלול. מה החשבון? אומר חתם סופר, הלשון שלהם יצא החוצה בחטא באב, בחטא באב. אז הם התחילו לדבר כנגד ארץ ישראל, 40 יום נגמרו בי"ז בחודש אלול, ולכן אנחנו מתענים כי המרגלים מתו בתאריך הזה. נו, מה התאריך הזה? מה זה נוגע אלינו עכשיו? השנה זה יום הבחירות. אז צריך לדעת שזה יום של תענית, צריך להתכונן לעניין הזה, זה יום של תענית, כי מתו בו מוציאי דיבת הארץ רעה, נו, אולי זה סימן המילתא, אבל זה מה שכתוב בהלכה, אנחנו רוצים קצת להיכחס לתוך העניין הזה. רבותיי, בא בס יוסף ושואל שאלה, על מה מתענים? לא הבנתי. מתו מה? רבי שמואל כהן גודל? מת רבי יהושע בן נון? מת משה רבנו? מת, על מה אתה מדבר איתי? מוציאי דיבת הארץ רע, מה אתה מתענה? בעבוד רשעים רינה, מה אתה מתענה? חגיגה, צריך להביא וודקה, לעשות חגיגה, ברוך השם שמתו האנשים האלה, מה אתה מתענה? אומר רבי יוסף, הסיבה שאנחנו מתענים, משום שלא זכו אותם מרגלים שתקובל תשובתם ולכן מתענים. כך אומר רבי יוסף, הסיבה שהם מתענים, כיוון שלא זכינו שתקובל תשובתם ולכן אנחנו מתענים. בא בח ואומר, התענית היא משום שכל ישראל נענשו על ידם, מכיוון ששמעו בקולם ונגזרה עליהם רעה, גזרה רעה וצרה גדולה, שימותו במדבר, ועל כן מדרך התשובה קיבלו על עצמם להתענות לדורות ביום זה, כדי שישימו על ליבם האבון הגדול ששמעו לכל הרשעים, ולא יחזרו לעשות עוד כמעשה הרשעים. מה הסיבה?
הסיבה היא שכל הגזרות הנוראות שנשארנו במדבר 40 שנה, היה בגלל אותם מרגלים, ואנחנו שמענו בקולם ולא בקולו של הקדוש ברוך הוא שאמר שהארץ הזאת היא ארץ טובה, והארץ הזאת היא ארץ מצוינת, היא ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות, יוצאים במדבר ובהר, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש, שקדוש ברוך הוא אמר, הארץ המובטחת לאברהם וליצחק וליעקב, וחוזרים המרברים ומדברים דברים נוראים, לכן אנחנו צריכים לעשות תשובה על זה ששמענו בקולם של 10 מרגלים, ולא שמענו בהבטחה של הקדוש ברוך הוא שהארץ הזאת היא מצוינת. עד כאן הדברים שכותב הבך. אנחנו בעזרת השם רוצים קצת לדבר על מה שקרה במדבר, וקצת לשנות את הפוקוס בכל המבט של חטאי דור המדבר, ואז נבין את כל אלה ששרים 40 שנה עקוד בדור ואומר עם תועל לבבם, אולי יש מקום לשיר את השיר הזה עם כל פרקי החזנות וכל הצילים שיש בה, וננסה לפתוח קצת את העיניים ולשנות את הפוקוס. זה ודאי שהמרגלים מתו ומתו והוציאו דיבר על הארץ והוציאו את הלשון הטבורם, הכל נכון, הכל קודש קודשים. אני אבל רוצה לקחת את הקו הזה על פי ראייתו ומשנתו של בעל התניא בליקוטי תורה בפרשת שלח, לקחת את המבט שלו ולעבור עם הפוקוס הזה, עם המבט הזה, לעבור לפרשת המקושש, פרשת תמוהה מאוד שערה במדבר, ופרשת השבוע שלנו, ולנסות להבין אותה עם מבט אחר לגמרי. אז בואו ניקח את העיניים של בעל התניא ונתבונן בדור המדבר. כולנו יודעים שבעזרת השם, כמו שכתוב, לעתיד לבוא, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. לעתיד לבוא, לאחר 120 שנה, כאשר האדם מגיע למעלה ועובר את הזיכוך שלו, ומגיע כבר אל בטיבתא דרקיעא כדי ללמוד דברי תורה, הוא נהנה מהעידון הגדול לשבת ולקבל תורה, שם 24 שעות ביממה, כפול 7 ימים בשבוע, אין הפסקה, אין יום, אין לילה, אין אוכל, אין שתייה, אין שינה, שום דבר. כל היום עוסקים בדבר אחד, לימוד תורה. זה מה שעושים. וזה העידון הגדול שמבטיחים לנו שלאחר שנעבור את כל העולם הזה, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה פותח אדוננו המסילת ישרים את ספרו, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, ואחרי שנעבור כבר את העולם הזה ונגיע לעולם שכולו טוב, לאחר אריכות ימים ושנים בבריאות איתנה ובנחת מכל יוצא חלצנו, שם בעולם הבא, אומר הגאון מוילנה, אחרי שאתה מגיע נותנים לך 180 יום לדבר, מה למדת כאן בעולם הזה? נו, 180 יום הוא לומד זה מהפסוק, 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי האנשים, נותנים לבן אדם לדבר 6 חודשים, אני מתאר לעצמי שכולם מוכנים לזה, מתאר לעצמי שכל אחד צריך להכין, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, נותנים לך לדבר 180 יום ואין לך מי שישיר לך בבר מצווה, שם אתה מדבר עצוב כל הזמן, בלי הפסקה, יש כאלה שיגידו שהם שומרים על זכות השתיקה, אבל בכל אופן, נותנים לכל בן אדם אפשרות לדבר חצי שנה רצוף, אתה לא צריך לשתות מים באמצע, ולא צריך שום דבר, אתה יכול לדבר רצוף, הנשמה מדברת, מה למדתם, ולכן אומרים חז"ל, אשרי מי שבא לכאן, ותלמודו בידו, שיהיה לו ביד את הגמרא, את כל מה שהוא למד, שלא יצטרך לגמגם. טוב, אחרי זה מה עושים שם? כל היום שומעים תורה, מהבוקר עד הלילה, שומעים תורה, וזה העידון הגדול שנקרא ונהנים מזיו השכינה. זה הנאה שאי אפשר לפרט אותה במילים, רק חז"ל במשנה אומרים לנו שיפה שעה אחת בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. השעה בעולם הבא יותר טוב מכל חיי העולם הזה. איזה חיי העולם הזה? אומר הגאון מוילנה, כמו שקראת במגילת אסתר. עולם הזה, זה יש כל מיני עולם הזה. יש אחד שיש לו עולם הזה, כשההורים שלי באו לארץ, העולם הזה הכי גדול שהיה להם, ברוך השם שהיה מקרר בלי להביא קרח. בן פורת יוסף, היה להם מקרר בלי קרח, יכול להיות יותר טוב עולם הזה, נפלא ביותר. שכבר היה שירותים בבית ולא בגינה ולא בחצר לכל השכונה, אירוע היסטורי, מה ברוך השם, שהיה מכונת כביסה ולא פרימוס, זה עולם הזה שאין כמוהו. עולם הזה זה דבר מורחב מאוד, אחד בשבילו עולם הזה, אם יש לו אופניים, עם בטריה, בשבילו זה כבר מה שנקרא הגיע כמעט שלב לפני העולם הבא. נכון שהנסיעות האלה מקרבות אותך לעולם הבא, אבל בכל אופן, צריך לדעת שזה כל אחד בדרגה שלו, יש אחד, אם יש לו אאודי, בשבילו זה שום דבר, עולם הבא זה מרצדס,
זה כל אחד במושגים שלו. אומר הגאון מבין לבי, למה המגילה מפרטת לנו איך היה נראה המשתה, והשקות בכלי זהב ומכלים מכלים שונים, רצפת בד ושש ודר וסחרת, בשביל מה מפרטים לך את כל הפרטים האלה? את מי זה מעניין? מה אכפת לך איך היה המשתה? מה התשובה? כדי שתדע מה זה אוי לא מה זה, אתה לא יודע מה זה, תדע מה זה רצפת בד ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים, זה נקרא עולם הזה, ראית מה זה? היה להם כלים חד פעמים מזהב, גמרו להשתמש, שם לא רחצו את זה, צ'ק, לגרביץ', ישר לזבל, מי צריך עוד פעם לרחוץ, זה אוי לא מה זה, כלים מזהב חד פעמי, אתנו יש חד פעמי מפלסטיק, נו שם זה חד פעמי מזהב, נו, עושר אגדי, יפה שעה אחת, בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה, בחיים של החשברוש 120 שנה, נו, יפה מאוד. אבל מצד שני, אותה משנה אומרת, יפה שעה אחת בעולם הזה של תורה ומעשים טובים, יותר מכל חלי העולם הבא, שנאריך שעה כאן בעולם הזה, מה אנחנו יכולים לחטוף? היה על מכבי הילול אדמי, חטוב ואכול, חטוב ואכול, שתבין מה יש לנו כאן בעולם הזה לחטוף כל רגע. טוב, ממילא המקסימום שיכול להיות כאן בעולם הזה, כל אחד לפום הדרגת שלו, הדרגה הכי טובה, כל אחד יכול לשער בהנאות העולם הזה. אבל אין הנאה יותר גדולה מלשבת ללמוד בלי הפרעות. שאין לך בעיות של חולי, ואין לך בעיות של חינוך ילדים, ואין לך בעיות של משכנתה, ואין לך בעיות של שום דבר. אתה יכול לשבת וללמוד בלי הפסקה. יש לך עידון יותר גדול מזה. זה מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. מה זה עולם הבא? כל היום יושבים ולומדים. אין אוכל, אין שתייה, אין כביסה, אין משכנתה, שום דבר. אתה נמצא במקסימום ההטבה שיכול להיות. איפה עם ישראל חווה מעין עולם הבא? איפה זה היה? במדבר, שם חוו מעין עולם הבא. מה עשו? קמו בבוקר, לכל אחד חיכה מן ליד הדלת, המן הספיק לך כמה שאתה צריך, המן הזה נספק באיברים, אין ממנו מחלות, אין ממנו יציאות, תמיד הלכת לבדיקות דם, הכל בסדר, אין קופת חולים שמה, כי אין שם חולים, ברוך השם, אין לאיפה ללכת, אין קניונים, כי אין מה לקנות, ברוך השם, הכל רגוע. אתה קם 5:30, ב-6 משה רבינו מתחיל את השיעור, את התפילה עושה אהרון הכהן, הוא מקריב קורבנות במשכן, מה אתה עושה? מ-6 בבוקר עד 12 בלילה שיעורי תורה. אתה עושה ב-12, הולך לישון, מגיע עוד פעם ב-6 בבוקר. אין לך מה לעשות, נכון? לבנק לא צריך ללכת, לדואר לא צריך ללכת, לא צריך ללכת לרופא, לא צריך לקנות שום דבר. אין לך מכולת, אין ירקות, הכל בסדר גמור. כל אחד, 200 ילדים, קיבלת 200 מנות מן ליד הדלת, פתחת אותו, התלכלך לך החליפה, מה אתה עושה? הגעת ב-12, שמת על הקולב, לקחת מהדק, כתבת למטה ברקוביץ', שמת אותו, לקחו את זה, בבוקר קיבלת את זה עם ניילון, ברקוביץ', זה המידה שלך, הלבשת את זה, הכל בסדר גמור. שמת 30 חולצות על הקולב, הוא הלך, חזר בחזרה, 6 בבוקר, קיבלת אותה, כל אחד מהילדים לפי המידה שלו, בסדר גמור. אז גם כביסה אין מה לעשות. בגדים לא צריך לקנות, למה? שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך לא בסקה. אותה בגד שיצאת ממצרים, אותו דבר. יצאת ממצרים בגיל שנתיים, היה לך כובע פומפון, ברוך השם, גדלת, הפך להיות קנייץ', נהיית בן 13. הסתדר, אותם בגדים, אין שום שינוי. אז אין לך 8 בגדים, אין לך 8 נעליים, רגלך לא בצקה, הכל בסדר גמור. אז מה אתה עושה שם כל היום? מה עושים שם כל היום? לומדים, זה הכל. אין דאגות, ברוך השם. מה אם לחתן ילדים? אין דאגות לחתן ילדים. מה קרה? קונים אוהל, כמה עולה אוהל? 500 שקל. מחיר למסכן, מחיר למשתכן, הכל מסודר. 500 שקל, אתה פותח אוהל, הכל בסדר גמור. מה עם החתונה? אין בעיה חתונה. אתה כותב הזמנה, בעזרת השם יום רביעי, חתונה של הבן שלי, כולם מוזמנים ברחבת בית המדרש, משה רבינו מסדר קידושין, כל אחד יביא את מנת המן שלו, ויוכל את זה לבד. אין שם הקייטרינג. כל אחד מביא את הסנדוויץ' שלו, את המן בבוקר, בא עם הסנדוויץ', חותך את זה, אומרים תודה, 7 ברכות, וזהו, נכנסים בחזרה לבית מדרש ללמוד. מה יש לעשות, מה? 800 צלמים עם לוויין מלמעלה? אין שם מה לצלם. נו, הכל עוד בסדר גמור, פיין, סדר קידוש של משה רבינו, גמרת, נכנסת להמשך השיעור, החתן קלו על חלוכו הביתה אחרי 15 ונגמר החגיגה, מה יש לעשות שם? כל היום לומדים תורה, מה זה? גן עדן, רבותיי, זה מה שעושים בגן עדן, פיין? זה היה יצרה. ואם היה יצרה, מה תעשה איתו? מה תעשה איתו? אין קניון, אין כביש ראשי, מה? תהיה תלמיד חכם, מי מפריע לך להיות תלמיד חכם? כתוב בחז"ל, כתוב בספסמס, שברשת שבוע שעבר כתוב שבני ישראל התאהבו תאווה. מה זה התאהבו תאווה? או כמדומני אומר הספסמס, הם התאהבו שיהיה להם תאוות, לא היה להם תאוות לשום דבר.
מוטמע, אנחנו לא רוצים כלום, רוצים רק ללמוד, מוטמע, צריך שיהיה איזה יצר, תביא משהו, הכל יבש, אין שום דבר, כולם הולכים ללמוד, אין שום יצרים, ככה כותב בשפת אמס כמדומני. טוב רבותיי, מה עשו כל היום? ישבו ועסקו בתורה, מה יכול להיות תענוג יותר גדול? חוזרים המרגלים, הולכים לארץ ישראל, לבדוק את ארץ ישראל, הם מגיעים לשם, וואו וואו וואו, מה הולך פה? האנשים קמים בבוקר עם טוריה על הגב, הולכים לעבוד, חופרים חפירות, שותלים כפנים, ונוטים אילנות, ואחרי שם פלחה, והולכים ועושים שם הזה, לוקחים את החמור וחורשים, ועושים עבודה קשה מאוד, עמל כפיים קשה מאוד. חוץ מזה, רואים שם מתים כל הזמן. מתים, הארץ הזאת אוכלת יושביה. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא סידר, כדי שלא יהיו, יסתכלו עליהם, הוא סידר שהארץ הזאת תהיה אוכלת יושביה, כדי שכולם יהיו עסוקים במתים. מה הם אומרים? שמע, זאת ארץ מלאה וירוסים, מלא וירוסים, רופאים, קופת חולים, בתי חולים, ראינו מלא שלטים כזה, עם שלטים ימינה, שמאלה, בית חולים פה, בית חולים, אומרת השמיד, הכל מלא מחלות שם, מחלות ועובדים שם כמו חמורים, מאיפה אתם הולכים? לאיפה? לארץ ישראל? עובדים שם כל היום, כל היום עובדים שם, עד עכשיו אנחנו לומדים 18 שעות ביממה, 6 שעות יושנים, חוץ מזה אין לנו שום דאגות, מחוברים כל הזמן לקדוש ברוך הוא. כל יום ידעת אם הקדוש ברוך הוא איתך ביחד או לא, כל יום ידעת. איך ידעת? עשית עבירה אחת, המן הלך הביתה. אין מן, אז כבר ידעת, אז מה אתה עושה? אז מי עשה עבירות? עבירה אחת אם עשית. אם נפל לך יצר על, דבר לשון הרע על מישהו, מה שלך לדבר עליו? הוא כל יום לומד, מה שלך לדבר על לשון הרע? תגיד שהוא במקום בשש הגיע בשש ועשרה, ראיתי אותו מתפלח. זה הלשון הרע שאתה יכול להגיד עליו. מה אתה יכול להגיד עליו במדבר? אין לך מה להגיד. מור השם, נו, אז אם אמרת ולא ביקשת סליחה, מחר המן לא נמצא שם. איפה המן? מחוץ למחנה, לך לשם, תעשה לקחת אופניים עם בטריה, ללכת להביא את זה משם, ללכת לעשות ג'וגינג. אמר רבי יעקב גלינסקי, זה מה שכתוב, ויענך ויריבך ויחילך את המן. אמר רבי יעקב גלינסקי, מה? ויענך ויריבך ועינויים? עינויים היה? איזה עינויים? אמר רבי יעקב גלינסקי, מה עושה בן אדם עבר עבירה בלילה? עבר עבירה. צריך לבקש סליחה, מי פגע במישהו, מה? צריך... לא יבקש סליחה, מה יקרה מחר? אמן מחוץ למחנה. יראה באשתו תבוא בבוקר, תפתח את הווילון, תראה את יצאות אמן, אין מן! מה תגיד? אז הוא כבר חכם, הוא קם בארבע בבוקר, אומר, שרה, אל תשאלי מה חלמתי. מה חלם? נפלנו כולנו, אנחנו והילדים באוטובוס, תח לתוך ועדי קלט למטה, כולם נהרגו, 50 איש, כולם נהרגו, וואו, אלוקים יצילנו. נו, ומה עושים? כתוב שצריך לעשות תענית חלום. תענית חלום למה? אומר, לבטל את הגזרה. אז מה עושים? מחר לא אוכלים. ומה, באמת? אז מחר לא אוכלים? הוא אומר, כן, את יודעת מה? בוא נראה. אם המן יהיה ליד הדלת, סימן שצריך לאכול. אם לא יהיה מן, סימן שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה תעניות. אמר רבי יעקב גלינסקי, ויענך ויריבך ויאכילך את המן. כמה תעניות היה מסביב למן הזה, שאנשים הייתה להם הרגשה לא טובה, שמחר המן נמצא שם רחוק מן המחנה, וצריכים ללכת עם כל, עם כל העבריינים, ללכת מחוץ למחנה. לכן מה? אמרו, בוא נעשה תענית מה שבטוח, מחר בבוקר המן יחזור והחלומות לא יחזרו, הוא ילך לברכת כהנים, ויגידו לו בעזרת השם כל החלומות יהפכו לטובה והכל בסדר גמור. רבותיי, איזה הרגשה הזאת? מה יותר טוב משלנו, מה שאנחנו עושים? במה? יושבים ועוסקים בתורה, יוסקים ונהנים מזיו השכינה, כל הזמן מחוברים לקדוש ברוך הוא. חוזרים המרגלים, אומר בעל התניא, אמרו המרגלים, מה? נכנסים עכשיו לארץ ישראל? הולכים לעבוד עמל כפיים? הולכים עכשיו לעבוד 12 שעות ביממה כדי להביא פרנסה הביתה? הולכים ללמוד שעתיים ביום בדף היומי? זה מה שאנחנו הולכים לעשות? וגם בשעתיים של הדף היומי, כולם אחרי רבע שעה מתקשרים עם מלאכי השרת, בן פורת יוסף, ומסכימים פה אחד למה שאומר המגיד שיעור. כולם, בעזרת השם, יושנים כולם כאחד ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. נו, אז מה? בשביל זה אנחנו באים לארץ ישראל? לא יותר פה 18 שעות דבוקים לקדוש ברוך הוא ולומדים? מה זה הדבר הזה? לא רוצים להיכנס לארץ. אומר בעל התניא, הם רצו להישאר במדבר, לא חס וחלילה להוציא דיבה על הארץ. אמרו, אנחנו רוצים להישאר פה דבוקים לקדוש ברוך הוא. רוצים ללמוד 18 שעות ביממה ו-6 שעות לעבוד. לא רוצים 6 שעות לישון. אנחנו רוצים כך לעשות, כמו שהיינו עד עכשיו.
זה נקרא הוצאת דיבה, אומר לנו בעל התניא, מתוך רצון להישאר דבוקים הקדוש ברוך הוא. לא זבחת וחלילה דיבה לשם דיבה, אלא כל מה שהם עשו כדי להישאר מחוברים אליו יתברך שמו, זה מה שהיה רצונם. אם זה מה שהיה רצונם, אתה מבין את המבט שלהם. אני לא אומר שמה שהם עשו זה דבר נכון, אבל זה המציאות. רבותיי, מי חי? מי חי דוגמת המצב הזה? מי חי באותו מהות? מי חי באותו מהות? מי חי במצב הזה? כאן היום, בדור שלנו, מי חי? תינוקות ברחם אמותיהם חיים בחיים האלה. מה הם עושים? אוכלים מה שאימם אוכלת, שותים מה שאימם שותה, ומלאך לומד איתם את התורה 24 שעות ביממה. מה עושה תינוק שהוא יוצא החוצה? מה הוא עושה? צועק, מה אתה צועק? שמה אתה צועק? מה התשובה? מאיפה אתה הוצאת אותי? מה קרה לך? תראה איזה יופי, הייתי עד עכשיו עם המלאך, למדתי תורה, קיבלתי אוכל מאמא שלי, קיבלתי שם, מאיפה אתה מוציא אותי? אז התינוק מתחיל לבכות כי הוא לא רוצה לצאת מהמצב הזה, הוא רוצה להישאר במצב הזה. אומרים לנו רבותינו, עכשיו תבין טוב מאוד, כאשר המרגלים דיברו שרה על ארץ ישראל, זה לא הייתה סתם שרה על ארץ ישראל. מה הייתה השרה? כי הם רצו להידבק בקדוש ברוך הוא, להישאר דבוקים בו. כמו מה? כמו מי? כמו תינוק במי אמו. אז לשונה מלכה עד תיבורם. למה עד תיבורם? למקום ששם נמצא תינוק. למה למקום ששם נמצא תינוק? כי כל מה שהם רצו להישאר במצב של תינוקות, להישאר במצב שהם שומעים תורה מפי מלאך, ואוכלים מה שהאימא נותנת, אוכלים מה שהקדוש ברוך הוא נותן, שותים מה שהקדוש ברוך הוא נותן, וזה מה שהם רצו להישאר במצב הזה. לכן לשונם ירדה עד תיבורם בדווקא לטבור. לא רק בגלל טבור הארץ, אלא כיוון שהם רצו להישאר במצב של תינוקות, ותינוקות כך מקבלים את ההזנה. תינוקות מחוברים כל הזמן לקדוש ברוך הוא. יש להם מלאך שמלמד אותם תורה. זה מה שהם רצו, אומר בעל התניא. אם זה נפלא ביותר, שאלה מסוינת. אם ככה רבותיי, זה היה הרצון שלהם, ולכן לשונם הלכה עד טבורם, וזה העונש שהם קיבלו. שאלה מסוינת, מה ששואלים פה, אנחנו בעזרת השם נסביר אותה. אם ככה רבותיי, קיבלנו מבט חדש. 40 שנה עקוד בדור, גם אלה שהתקוטטו עם הקדוש ברוך הוא, זה לא היה התקוטטות לשם התקוטטות. מה הם רצו? ריבונו שלם, אנחנו רוצים להישאר דבוקים בך. נכון, 40 שנה עקוד בדור. איך כותב שמה, כשואל החבר את מלך כוזר, אומר, תגיד, איך אתה מסביר את זה? כל כך הרבה אבונות. איך אתה מסביר את זה? עם ישראל, דור דעה, במדבר, דבוקים לקדוש ברוך הוא. איך כל כך הרבה אבונות? מה הוא ענה לו? אשרי הדור שאבונותיו ספורים. כמה יש, כמה אבונות יש להם? פסוק בפרשת השבוע, כמה יש להם? וינסו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי. 40 שנה, כמה עבירות יש להם? 10 אבונות. מי פה יש לו את זה ביום? מי יש לו את זה ביום? שיצביע. אני לא מדבר על בשעה, כמה ביום? 10. כן, 10 ב-40 שנה, יש לך? זה עבירה ל-4 שנים אחד. יש לך ביותר ביום? לא, אל תפרט עכשיו. אל תפרט. טוב, הבאתי את זה, מה? לשתות? בכבוד, מצווה לשמוע בכל חכמים. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. תכף, תכף אנחנו נראה, הרב, אתה מקדים, לאט לאט, אנחנו בעוד שעה נגמור, אנחנו נענה על הכל, לא לדאוג. רבותיי, הבנו את הנקודה הזאת, הבנו את דור המדבר, הבנו את המבט שלהם. מה התשובה לכל השאלות האלה? זה דבר נפלא, הרעיון שלכם. אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר להיכנס לארץ, הקדוש ברוך הוא יודע את כל החשבונות שלכם. הוא יודע שאתם תתנתקו ממנו ואתם יודעים שנכנסים לארץ ישראל. כמו מי? כמו תינוק שנולד, הוא מתחיל לצרוק. מה אומרים שם כל אלה שעומדים מסביב? מה אומרים לו? אבאלה, מה חשבת? להישאר ברחם? עד מתי? עד גיל 70? מה חשבת? המטרה שתצא החוצה ותגדל ותהיה אדם שלא מסתדר נכנס לאינקובטור. מי נמצא באינקובטור? מי שלא מסתדר בחוץ. המטרה הייתה להביא אתכם למצב שאתם יכולים כבר להיכנס לארץ. אתם מוכנים. פירוש הדבר שהטעות שלהם הייתה ברצונם להתחבר לקדוש ברוך הוא בצורה הזאת. קדוש ברוך הוא אומר, לא, המטרה שלכם להיכנס לארץ, זו המטרה שלכם. וזו הייתה הראייה של כלב ויושע בן נון. הם ידעו את המטרה של הקדוש ברוך הוא. בכל אופן, למדנו מכאן, במבט של בעל התניא, אותם 10 מרגלים, שאתה רואה שנחשק בשולחן ערוך שמתענים עליהם, י"ז באלול הוא יום של תענית,
למה מתענים עליהם? הם עשו מעשה לא בסדר, אין ספק. אבל המחצבה, מה נמצא בראש שלהם? הראש שלהם על מה חושב? המעשה היה פסול, הם דיברו דברים נוראים על ארץ ישראל. אבל מה הייתה המחשבה? אם תפתח את הקופסה שלהם, אומר בעל התניה, מה תמצא בתוכו? רצונם להמשיך להישאר דבוקים בקדוש ברוך הוא. עם אלה הדברים, אני רוצה לעבור למקושש, שמסיים את הפרשה שלנו. פרשת המקושש הוא אחד הפרשיות התמוהות ביותר בפרשה שלנו. אומרת התורה, והיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. והקריבו אותו, מוצאים אותו מקושש עצים אל משה ואל אהרון ואל כל העדה, ויניחו אותו במשמר כי לא פורש מה יעשה לו. מה זה לא פורש מה יעשה לו? ידעו שהוא מיתה, כתוב מחללי עמות יומת, כתוב כבר בספר שמות. אבל לא ידעו איזה סוג של מיתה, אם הוא חייב כמו חנק, כמו מיתה רגילה, הוא חייב סקילה כמו עבד עבד זורה. הייתה מחלוקת. בספר שמן ראש, הוא שואל באחד המאמרים שלו בפרשת השבוע, הוא שואל, מה זאת אומרת הוא לא ידע? יש דבר שמשה רבינו לא ידע? הוא ידע הכל. כל הדבר אשר יקה מכם תקריבון אליי. משה רבינו אומר, אני יודע הכל. כל מה שיש לכם קשה, אני יודע. אז מה פירוש הדבר? כי לא פורש מה יעשה לו? מה, הוא לא ידע? מה זה הדבר הזה? טוב, זו השאלה שהוא שואל ועונה תשובה יפה בהמשך. ויאמר השם אל משה, מות יומת האיש, רגום אותו באבנים, כל העדה מחוץ למחנה, ויוציא אותו כל העדה מחוץ למחנה, והרגמו אותו באבנים וימות כאשר ציווה השם את משה. רבותיי, יש כאן פלא מופלא. מה הפלא מופלא שיש כאן? במדרש רבה, בראשית רבה, בפרשי יוד א', אומרים חז"ל, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. אומר המדרש רבה, ויברך אלוקים במה ברכו במן, ויקדש אותו במה קידשו במקושש. שמעתם? מדרש רבה, ויברך אלוקים את יום השביעי, במה הוא ברך אותו במן, במה הוא קידש אותו במקושש. הדבר הזה מעורר פלא, השם ישמואל במאמר הראשון שלו בבראשית מביא את המדרש הזה ואומר, מה פשר דבר? ויקדש אותו במקושש? מה זה ויקדש אותו? המקושש המחלל שבת, מה זה ויקדש אותו? שאלת השם ישמואל במאמר הראשון שלו בפרשת בראשית. כדי להבין את השאלות שיש כאן, הפרשה הזאת תמוהה מתחילתה ועד סופה. מצאו אדם מקושש עצים ביום השבת. בשביל מה הוא קושש עצים? מי צריך עצים? אני לא מדבר על השאלה של אור החיים הקדוש שבמדבר אין עצים. מדבר כידוע לכולם אין בו עצים, אז מה הוא הלך לקושש? אלא מה תאמר? הביאו עצים ממצרים בשביל לבנות את המשכן, הציישיתים. אז מה הוא יש לו לקושש? זה נמצא במקום אחד. מה זה מקושש עצים ביום השבת? ברית מילה לא היה במדבר, אם לא היה ברית מילה, אז אין לך מה לחמם, אם אתה צריך לחמם משהו, אז אין לך מה לחמם, כי אין לך בריתות, לשיטת רבי לזר, הרי מכשיר המילה, גם מותר בשבת. לא, אני לא מבין. במדבר לא מלו. אם לא מלו, אז אין לך מה לעשות. לקושש, מה? לבשל את המן. אתה אומר יסוד נפלא, אבל בוא נראה מה רש"י אומר. רש"י אומר שבישלו? אתה אומר בישלו. למה אתה אומר בישלו? כי קראת את הפסוק. מה כתוב בפסוק? הפסוק משמע כמוך, נכון? מה כתוב בפסוק? לקטו העם, שתו העם ולקטו, ותחנו ברחיים, עוד ערכו במדוחה ובישלו בפרור, ועשו אותו עוגות, והיה טעמו כטעם לשד השמן. מה אומר רש"י הקדוש? ותחנו ברחיים, לא ירד ברחיים, ולא בגדרה, ולא במדוחה, אלא משתנה היה טעמו לנתחנים ולנידוחים ולמבושלים. מה אומר רש"י? אתה הרי חשבת מה אתה רוצה לאכול, נכון? המן היה בו כל הטעמים. אז אם אתה אוכל לאכול מרק בשר בקר, אז אמרת, ירצו מפני אבינו שבשמיים, שעכשיו אני ארגיש במן טעם של מרק בשר תימני. והיה נעשה מרק בשר תימני. אם רצית שהמן יהיה בטעם של פילה אסדו, רצית רגל קרושה, קיבלת רגל קרושה, ואם רצית פילה אסדו, אז קיבלת בשר בטעם של צמיגים, הכל קיבלת. כל אחד מה שרצה קיבל, הכל בסדר גמור. אז מה כתוב כאן? אם חלמת תחון, קיבלת תחון, חלמת שאתה רוצה ככה, קיבלת ככה, כך אומר רש"י, שיטת רש"י. בא החזקוני ואומר כמוך. אומר החזקוני לא. שתו העם ולקטו, אומר החזקוני,
שעטועם ולקטו אלו צדיקים, שהיו אוכלים אותו כמו שהיה יורד. תחנו ברחיים ודחו במדוחה אלו הבינוניים, ובשלו בפרור אלו הרשעים שהיו מבשלים אותו. הרשעים, במקום לחשוב, היו מבשלים אותו. וזהו שנאמר, וכאן הוא זורק פצצה, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת, למה היה לו לקושש? אומר החזקוני, לפי שהיה מקושש רשע, והיה רוצה לבשל את המן. שמעתם? הוא קושש עצים כדי לבשל את המן, וקורא לו החזקוני רשע. פחד פחדים, מה שכותב כאן החזקוני. טוב, אלה הדברים. אין לנו הסבר למה מקושש עצים, אין לנו הסבר מה יש לו לעשות עצים, וגם אין לנו הסבר. והיו בני ישראל במדבר, והמצאו מקושש. שמעת שהם נכנסו לארץ ישראל? עד ספר יהושע לא נכנסו לארץ ישראל, אז מה אתה מספר לי, זה היה במדבר? בטח זה במדבר. מה החידוש הגדול שאתה אומר לי? זה היה במדבר. אותו פרשה היה באותו פרק זמן, אומר רשי. תפתחו רשי פרשה סמור. אומר רשי, פרשת המגדף והמקושש, אומר רשי היה באותו זמן. כך כותב רשי. שם מה כתוב בפסוק? ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. מה כתוב שם? ויצא במדבר בן אישה ישראלית? לא כתוב. ויצא בן אישה ישראלית? לא כתוב במדבר. אז מה קרה כאן במדבר? טוב, מי זה המגדף? אומרת התורה, אבא שלו היה מצרי. מי זה אמא שלו? שלומית בת עברי למטה דן. מי זה המקושש? אין פרטים. התורה לא כותבת פרטים. שום דבר. אומרת התורה, מצאו מקושש עצים ביום השבת. אין שם, לא שלו, לא שם אבא שלו, לא שם השבט. אצל המקושש אנחנו יודעים שאבא שלו מצרי, אמא שלו שלומית בת עברי. כאן אנחנו לא יודעים מה שם השבט, לא מי אמא שלו, לא מי אבא שלו, לא יודעים שום דבר. מקושש, אדם מקושש. בא המדרש בילקוט שמעוני, רוצה להגיד שקוראים לו מקושש. יעמוד מקושש שלישי. מקושש, זה השם שלו. נו, מצאת השם חדש, מקושש. כך אומר הילקוט שמעוני, קראו לו מקושש. טוב. פלא גדול, אחרי זה אומר המדרש, לא, לא יכול להיות שקוראים לו מקושש, זה לא מסתדר, אז לא קוראים לו מקושש. אז מי זה המקושש? בא תרגום יונוס מנוזיאל כאן בפרשה, ואומר, אני אגיד לך, אתה יודע מי זה? אחד שהוא היה משבט יוסף, זהו. לא מגלה לך פרטים, אני רק אומר לך שם השבט. כמו שבמקלל, במגדף, אמרת לך שהוא משבט דן, אני מגלה לך פה, הוא משבט יוסף, אין יותר פרטים, זהו, סגור. מי זה? אין פרטים, יוסף. באה גמרא, מסכת שבת, דף צדיק ו', ואומר, בוא, אני אגיד לך, אל תהיה במתח. אומר רבי עקיבא, מקושש, זה צלופחד. צלופחד זה המקושש. וכן הוא אומר, מה הלימוד שלו? והיו בני ישראל במדבר. למה כתוב, והיו בני ישראל במדבר? מה אכפת לך איפה הם היו? ודאי שהוא במדבר. למה כתוב מדבר? ולהלן הוא אומר בפרשת פנחס, כאשר בנו צלופחד מבקשות נחלה, מה כתוב? אבינו מת במדבר. עושים גזירה שווה, מדבר מדבר. סימן שמה, אומר רבי עקיבא? סימן שהמקושש. זה מי זה? צלופחד. אומר לוי רבי יהודה בן בתירו. אומר רבי יהודה בן בתירו, רבי עקיבא, עקיבא. בין כך ובין כך אתה עתיד ליתן את הדין. מה עשית? אתה תשלם על זה מחיר. למה? אם כי דבריך, אם לפי דבריך שהכוונה לצלופחד, התורה כיסיתו ואתה מגלה אותו. למה אתה מגלה שזה הוא? אם התורה מכסה את זה, למה אתה מגלה? ואם לאו, אם זה לא הוא, המקושש זה לא צלופחד, אם זה לא הוא, אתה מוציא לאז על אותו צדיק. עכשיו אמרת שמקושש זה הוא, למה עשית את זה? ככה אומרת הגמרא במסכת שבת דף צדיק ו'. טוב, אז רבי יהודה אומר, זה לא הצלופחד, זה לא המקושש. נשאלת השאלה, את כתוב בפסוק, הרי בנו צלופחד, מה הם אמרו? אבינו מת במדבר, ומה הם אמרו? כי בחטאו מת, אז הם גם אומרים שיש לו חטא. אם הם גם אומרות שיש לו חטא, אז איזה חטא היה לו? אתה אומר לא צלופחד. אז מה היה החטא שלו? אמר רבי יהודה במתירה, אתה יודע מה היה החטא שלו? החטא שלו היה, הוא היה מן המעפילים. מיד אחרי שהמרגלים קיבלו שבמדבר הזה איתמו ויהיה שם ימותו, מה כתוב? וישכימו בבוקר, ויעלו אל ראש ההר למור, הננו ועלינו אל המקום אשר אמר השם לנו כי חטאנו, ויאמר משה, למה אתם עוברים את פי השם? והיא לא תצלח. אל תעלו כי אין השם בקרבכם, ולא תנקפו לפני אויביכם. מה קרה? הם עלו, ואז מה קרה?
וירד העמלקי והכנעני היושב בהר ההוא, ויקום ויקטום עד החורמה. אומר בן בתירא, אתה יודע איזה חטא היה לו? הוא היה מן המעפילים. אומר בעל הטורים, ויעפילו גימטריה סלופחד. נו, אז יש לו גם גימטריה, נפלא ביותר. אני לא מבין. אם אתה אומר שהוא היה מן העפילים, אז הוא כן צדיק או לא צדיק? מה הוא אמר לו? אם אתה אומר שזה המקושש והתברר שזה לא הוא, מה אתה עושה? אתה מול אילאז על מי? על אותו צדיק. להתברך מי הוא? הוא לא, הוא לא מקושש, אז מה הוא? מעפילים, אז הוא כן צדיק. מה זה אני מוציא לאז? גם אתה אומר שהוא עשה משהו. התורה מגלה לנו כבחטא עומד. נו, אז מה אתה משווה? אז הוא חוטא בכל מצב. אז בכל מצב הוא לא צדיק. בין אם אתה אומר מקושש, בין אם אתה אומר מעפילים, בכל מצב. טוב, אלה הדברים שאנחנו רוצים לבאר בסייעתא דשמיא. מיד לאחר פרשת המקושש, מגיע פרשת ציצית. למה נשמחה פרשת ציצית לפרשת מקושש? שואל רש"י הקדוש. רש"י הקדוש מביא דרשה של רבי משה הדרשן. למה? לומר לך כי משה שבת שקולה כנגד כל המצוות, כך מצוות ציצית שקולה כנגד כל המצוות, שנאמר למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. ככה מביא רש"י דרשה ממש בקטע האחרון בפרשה בשם רבי משה הדרשן. מה תנא דאליהו פרק ט"ו, ואומר לנו בוא תשמע מה קרה כאן. לאחר שהמקושש חטא וקושש עצים ביום השבת לשיטה אחת, הוא העביר 400 ברשות הרבים, הוא היה מאמר, כמו שהגמרא מביאה שם מסכת שבת, כמה וכמה דעות. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, מפני מה חילל זה את השבת? הקדוש ברוך הוא שואל את מוישה רבן, תגיד, מה הסיפור של סופחד? מה קרה לו? למה הוא חילל את השבת? אמר משה לפניו, ריבונו של עולם, אינני יודע, אני לא יודע מה לא חילל את השבת. אמר לה הקדוש ברוך הוא למשה, אני אומר לך, כי בכל ששת ימי החול יש לו לישראל תפילין בראשו ותפילין בזרועו, ורואה אותם וחוזר ממעשיו. אבל עכשיו, ביום השבת שאין לו תפילין בראשו ובזרועו, לכן חילל זה את השבת. באותה השעה אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, צא וברור להם מצווה אחת שיהיו נוהגים בה בשבתות ובימים טובים. זה מצווה ציצית שנאמר, דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית על כפי בגדיהם לדורותם, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. עד כאן הדברים. יוצא שכתוצאה מהמקושש קיבלנו מצווה ציצית. בא דאז כלים לבעלי התוספות וכותב להפך. משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, לא הקדוש ברוך הוא אמר למוישה. אומר מוישה לפני הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה הוא חטא? אתה יודע, כי לא היה לו תפילין. אם היה לו תפילין על הראש ובתפילין כתוב למען תהיה תורת השם בפיך, ואתה ציווית לא ללכת עם תפילין בשבת, אם הוא היה זה נוסע את התפילין בשבת, היה נזכר ולא מחלל את השבת. אומר לה הקדוש ברוך הוא, הרי אני קובע להם מצווה אחת, שעל ידה יהיו נזכרים מן המצוות. כמו שמצוות תפילין תהיה נוהגת בשבתות, הכוונה, כמו שתפילין ביום חול, אותו דבר יהיה ציצית, עד כאן הדברים. טוב, רבותיי, דברים נפלאים ביותר. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לתירוץ יפה ונפלא ביותר, שמופיע בתוספות במסכת בבא בתרא קי"ב עמוד ב', בתוספות האחרון בעמוד. אומר תוספות, אתה יודע למה מקושש חילל את השבת? הוא לא צריך את העצים, לא כמו שהחזקוני אומר שהוא רצה לבשל. מה פתאום? אתה יודע מה הוא עשה את זה? שהיו אומרים ישראל, כיוון שנגזר עליהם שלא להיכנס לארץ ממעשה המרגלים, שוב אין מחויבים במצוות. גמרנו, הם כבר לא חייבים במצוות. עמד וחילל את השבת כדי שיהרג ויראו אחרים. שמעתם מה עשה המקושש הזה? המקושש שמע שעם ישראל מתלחש ואומר, רבותיי, אם נגזר עלינו לא להיכנס לארץ, לא צריכים לשמור מצוות. גמרנו, אנחנו לא צריכים לשמור מצוות. המצוות זה רק בארץ ישראל. לכן אמר המקושש, כדי שלא יהיה דיבורים כאלה, כדי שלא יהיה דיבורים כאלה שחס וחלילה במדבר לא צריכים לשמור מצוות, אז מה הוא עשה? הוא הלך ואסף עצים בשבת, כדי שיוציא אותו להורג, ויוציא אותו להורג, אז כולם ידעו למה נשמעו ויראו. יפה, תוספות, במסכת בבא בתרא קי"ט עמוד ב'. בא המהרש"א ושואל שאלה, אם הוא לא צריך את העצים, איך קוראים לזה? קוראים לזה מלאכה שאינה צריכה לגופה. מלאכה שאינה צריכה לגופה, מה הדין שלה? רבי שמעון אומר, פטור, מרא במסכת שבת. מה קרה? אומרת הגמרא, חפר גומה ואינו צריך להפרה,
אומרת הגמרא פטור לשיטת רבי שמעון. דאבי מלאכה שאינה צריכה לגופה, גמרא בשבת, דף ע"ג עמוד ב'. אם ככה שואל המהרש"א, הוא קושש עצים בשבת, זה מלאכה שהוא לא צריך אותה. אם כל מה שהוא עשה את זה כדי לחזק את עם ישראל שישמרו שבת, הוא לא חייב מיטה? שואל המהרש"א. אומר המהרש"א, זה חז"ל הקדושים ידעו שזה הוא עשה. העדים לא ידעו שהוא קושש עצים בשביל לשמור את עם ישראל שישמרו שבת. הם רואים אותו מקושש עצים. מבחינתם הוא הולך לבשל, כמו שאומר החזקוני. הולך לבשל את המן, יתרו בו על חילול שבת. מבחינתם היה כאן חילול שבת. נכון שהכוונה שלו הייתה בתוכו כדי למנוע מעם ישראל את העבירות שהם עתידים לעשות. זה מה שהוא עשה. יוצא רבותיי, שמה עשה כאן המקושש? עשה כאן מעשה שבעצם כל המטרה שלו, מה נועדה? לחזק את עניין השבת, לחזק את עניין שמירת המצוות. רבותיי, כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו שאלה, אתה רוצה לחזק את עניין השמירה של המצוות? למה אתה צריך למות בקישוש עצים בשבת? יש לי בשבילך עצה יותר טובה. מה? תתגלח בתר. מה הדין שמישהו מתגלח בתר? מה חייב? מלכות. יבוא אל ים, הוא ייקח סכין גילוח ויגיד, הרי אני הולך להתגלח בתר. אומר לו מישהו, מה אתה מתגלח בתר? איסור הקפת זקן ועוד בתר, השם ירחם, אתה תקבל מלכס. בסדר, יודע אני ואני מתגלח, אף על פי כן. נו, אז היו הולכים אותו ומלכים אותו. למה הוא צריך למות? למה צריך למות? למה למסור את הנפש על חילול שבת? יכולים להיות עוד עבירות שאתה יכול לעשות אותם. נכון? למה לעשות עבירה כזאת שמביאה למוות? זו השאלה. כדי להבין את הדברים, בואו נתחיל לפתוח את הסוגיה בעזרת השם, ניתנו כמה מטעמים נפלאים. כשאתה מתבונן על דבר חז"ל הקדוש הזה בתוספות בשם מדרש, שהמקושש התכוון לשם שמיים, אתה שואל את עצמך שאלה מאוד פשוטה, מאיפה הם ידעו את זה? מאיפה חז"ל לקחו את זה? מאיפה חז"ל לקחו שהמקושש היה לשם שמיים? החזקוני אומר לך, מה פתאום, רשע היה! הלך לבשל את המן בשבת. מאיפה חז"ל הקדושים? כמובן ברוח קודשם, אבל מאיפה הם לקחו את זה? התשובה היא, כי לחז"ל היה יותר מדי שאלות סביב העניין של המקושש. והשאלות האלה חייבות להביא אותך לידיעה שזה היה הסיפור שהסתתר כאן. התורה מדגישה שזה היה במדבר ואין צורך לקושש עצים במדבר. התורה מעלימה את השם שלו. בא דאסקנים, תרגום יונוס מנוזיל אומר, זה שייך למשפחת יוסף. קורא לו רבי יהודה בן תירא בשם צדיק, איך אתה מוציא לעז על הצדיק הזה? הוא נקרא בשם צדיק. רבותיי, יוצא שדבר נוסף, מהמקושש הזה יש לנו מצווה ציצית, אלמלא הוא לא היה לנו ציצית, כל מה שזכינו לציצית זה בגללו. מהעבירה של המקושש יצא לנו מצווה ציצית? מהעבירה של המקושש יוצא החוץ למצווה ציצית? מה מונח כאן? רבותיי, עד כאן ונתחיל לבאר את הדברים. בא חסם סופר ושופך לנו אור בעניין הזה, באמת פשט נפלא. בעזרת השם, אנחנו נקרא בעוד כמה שבועות פרשת פנחס. ושם בפרשת פנחס באות בנות צלופחד הצדקניות והחכמניות ומבקשות ממשה רבינו בקשה. ותקרבנה בנות צלופחד בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף. ואלה שמות בנותיו, מחלה, נועה וחוגלה ומלכה ותרצה. רש"י הקדוש שואל, למה אתה מביא את כל השולשלת הזאת? למה? כתבת בן מנשה, מספיק? אתה יודע איזה מנשה, איזה מנשה חשבת? איזה מנשה? מנשה במדבר, זה הבן של יוסף. מה אתה צריך להגיד לי בן יוסף? אומר רש"י שתי תירוצים. תירוץ ראשון אומר רש"י, יוסף חיבב את הארץ, שנאמר ועליתם את עצמותיי מזה. יוסף חיבב את הארץ כי אמר, כי גנוב גונבתי מארץ העברים, הוא התגאה בארץ שלו. אז הבנות שלו חיבבו את הארץ, כי אם הסבא מחובב את הארץ, אז הבנות שלו צופחד מחבבות את הארץ. נו, ישאלו אותי השואלים, מי אמר לך שהם חיבבו את הארץ? אולי הם היו מחבבות נדל"ן? מי אמר שהם חייבו את הארץ? הם ידעו שדונה בתל אביב עולה 16 מיליון דולר, אז לכן הם חייבו את הארץ. מי אמר לך שזה הכוונה? נו, אז הפרשים האלה שואלים את השאלה הזאת. בכל אופן, זה מה שכתוב ברש"י.
עוד דבר אומר רשי, אם אתה מביא את כל השולשלת הזאת, בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף, לומר לך שכולם צדיקים, אומר רשי. כל הרשימה הזאת, ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות בן יוסף, מנשה בן יוסף, ליוסף איך אתה קורא בשם? צדיק. כולם צדיקים. עד כאן. יוצא שצלופחד מה הוא? צדיק. איך אתה אומר צדיק? אמרת מקושש, לא? אמרת מקושש, אמרת מעפיל. איזה צדיק? איך אומר לו רבן ביתי רבי יהודה בן ביתי על רבי עקיבא? אתה בן כך ובן כך תקבל עונש. אם התורה אלימה, למה אתה מגלה? ואם זה לא הוא, עוצה את הלעז על מי? על הצדיק. אני לא מבין אותך. לעז על הצדיק זה רק אם אתה אומר שהוא מקושש? ואם אתה אומר שהוא מעפיל, אתה לא מוציא עליו לעז? למה הוא קופץ עליו? רבי יהודה בן ביתי אומר, אתה מוציא לעז על צדיק. אתה לא מוציא לעז, אתה אומר שהוא במעפילים. אז למה אתה מוציא את הלעז? אתה גם מוציא לעז. יוצא רבותיי, שרק אם אתה אומר שהוא מקושש זה לעז. אם אתה אומר שהוא מעפיל זה לא לעז. למה לא לעז? כתוב בתורה כי בחטאו מת. אז איך אתה אומר שהוא צדיק? פירוש הדבר שחזל הסתכלו ואמרו, רגע, אמר לך רבי יהודה בן ביתירה, אתה מוציא לעז על צדיק? אם אתה אומר הוא מעפיל הוא לא צדיק. הוא אין לך בעיה, הוא ימשיך להיות צדיק. איפה הבעיה אם הוא צדיק או לא? אם אתה אומר שהוא מקושש עצים ביום השבת, אתה מפקיע אותו מהשם צדיק. והשאלה למה דווקא שם, הוא נקרא בשם צדיק. רבותיי, כדי להבין את הדברים, בואו נראה כאן יסוד נפלא ביותר בסייעת הדשמיה. אם אתם זוכים טוב, קראנו לפני שבועיים בפרשת נשא, השבת לפני חג השבועות, קראנו בתורה את קורבנות הנשיאים. אדם אחד מתוך 12 נשיאים זכה להקריב קורבן ביום השבת. למרות שהיה אפשר להקריב את הקורבנות ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ואחרי זה עוד פעם ראשון עד שישי, 12 ימים. אחד הקריב קורבן בשבת. מי זה היה? אפרים. מה השם שלו? אלישמע בן עמיהוד. נשיא לבני אפרים. שואלים חזל, במדרש רבה, במדבר רבה, פרשי י' ד' עוד ב' בתבוח, טבח ואחן, יוסף הצדיק הכין את הקבלת פנים לאחים שלו. אז מה הוא עשה? בתבוח, טבח ואחן, מערב שבת הכין לשבת. אומר המדרש, ובשכר זה הקריב נשיא לבני אפרים בנשיאים בשבת. עד כאן דברי המדרש, נקרא אותו בפנים. מקדימני והשלם מדבר ביוסף שהוא הקדים ושימר את השבת עד שלא ניתנה, שנאמר ותבוח טבע ואכן, אומר רבי יוחנן, ואין הכן אלא לשבת, שנאמר ביום השישי והכינו את אשר יביאו. אומר הקדוש ברוך הוא, יוסף, אתה שמרת את השבת עד שלא ניתנה? תורה חייך שאני משלם לבן מנחה שהוא מקריב קורבן בשבת, מה שאין יחיד מקריב, ועליי לקבל קורבנו ברצון, הווי מקדימני והשלם. ומניין שכנו, מי אמר לך שהוא יקריא בשבת, שנאמר ביום השמיני נשיא לבן אפרים, אלישמע בן עמיהוד. עד כאן הדברים. מה הספר הדרש והעיון? ושואל שאלה מאוד יפה, לא הבנתי. בגלל שיוסף שמר שבת, הוא קיבל לחלל שבת. מה זה בונוס? מה הולך כאן? הוא שמר את השבת עד שלא ניתה תורה. אני אשלם לך תשלום. מה התשלום שאני אשלם לך? אתה תחלל שבת. איזה תשלום? שמעת את התשלום? מה זה הדבר הזה? שואל הספר הדרש והעיון. חזל במדרש רבה, באותו מקום, פרק אחד אחרי זה. ויובוי מלך הקובוי, שהקדוש ברוך הוא חולה כבוד ליראיו. יוסף הצדיק היה מתיירא מן הקדוש ברוך הוא. הוא פחד מהקדוש ברוך הוא, שנאמר, וכסה הרעה הגדולה הזאת, וחטאתי לאלוקים. ונתן לו הקדוש ברוך הוא כבוד. למה? מפני שלא נגע באשת פוטיפר מפני יראתו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, לבן בנך אני פורע שיחלוק לו כבוד, שאתן לו רשות להקריב את קורבנו ביום השבת, ולא יהיה ניזוק, שנאמר ביום השביעי נשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד. שואל הספר הדרש והעיון, מה הקשר?
מה הקשר בזה שהוא לא הלך עם אשת פוטיפר, שהוא זכה להקריב קורבן? דבר ראשון, צריכים להביא את המדרש. המדרש בתנחומה, אומר המדרש בפרשס נוסוי, הקריב את המקריב ביום השביעי, אלישמע בן עמיהוד. למה קוראים לו אלישמע בן עמיהוד? אומר המדרש, אליי שמע, ולא אל אשת פוטיפר שמע. הוא שמע אליי, אם הוא שמע אליי, לכן אני אתן לו להקריב. שנאמר, כתוב בפסוק, ולא שמע אליה, וישכב אסתה להיות אמה. היות והוא לא שמע, אליי שמע. עמיהוד, עם מי היה הודו, ולא עם רשעים. יופי, מדרש תנחומה פרשס נוסוי. באו רחיים הקדוש, באותו מקום, תשמעו איזה יופי. רבותיי, מי הנשיא של בני נפתלי? איך קוראים לו? איך? אחירה בן ענה. יופי, אני רוצה לשאול אתכם, אתם מכירים שם של ילד שקוראים לו בברית אחירה? ילד בברית יקרא שמו בישראל אחירה. זה קורה בגיל 15. בהתחלה הוא הכי טוב. מי קורא לילד אחירה? שאלה יפה. של אור החיים הקדוש במקום. זה ודאי שהשם המקורי שלו, גם אם זה כינוי, אז אם זה ככה, אבל מה זה הכינוי הזה? אומר אור החיים הקודש, כתוב על נפתלי, פסוק בפרשת הזו סברוכו, נפתלי שבע רצון, הוא מלא ברכת השם, ים ודרום ירשה, נכון? שואל אור החיים הקדוש, איך אתה יכול להיות שבע רצון? איפה בן אדם יש לו שבע רצון? איך הוא נהיה שבע רצון? אתה יודע איך הוא נהיה שבע רצון? מה שיש לו, טוב לו. נפתלי שבע רצון ומלא ברכת השם, תודה רבה רבינו שלם, מה שנתת לי טוב לי. אבל השני יש יותר ממך. אתה גר בדירה שלושה חדרים, יש לו פנטהאוז. אתה נוסע עם סוברו שאוכל שמן יותר מדלק, ויש לו מרצדס חדשה. אז איך אתה יכול להגיד שאתה שבע רצון? אומר אור החיים הקדוש, נתן לו אבא שלו שם, שילווה אותו תמיד להיות שבע רצון. מה? מה שיש לך זה טוב בשבילך, ומה שיש לאחיך, זה רע בשבילך. הכי רע, הכי, מה שיש לאחי, זה רע בשבילך. אם זה היה טוב בשבילך, היית מקבל את זה. אם ככה אתה חושב, אומר אור החיים הקדוש, אתה יכול להיות נפתלי שבע רצון. טוב, אמרנו על הדרך, לא קשור לפרשה שלנו. בכל אופן, אומר לנו המדרש, מי המקריב את הקורבן? אלישמע בן עמיהוד, אליי שמע, לכן הוא יקריב את הקורבן. אומר הספר הדרש והעיון, מתי זה קרה הסיפור עם אשת פוטיפר? אומרת התורה, רבי אלעזר אומר, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. מתי הוא בא הביתה? אומר רבי אלעזר, שבת היה. דכתיב ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, וכתיב כי בו שבת מכל מלאכתו אשר עשה. ומה מלאכה היה לו לעשות? היה יושב ושונה וקורא מה שאביו לימדו. הוא בא הביתה ללמוד מה שיעקב אבינו לימד אותו, נכון? כי בן זקונים או לא, מה לימד אותו? כל התורה שהוא קיבל מאבא שלו. יפה, זה מה שהוא עשה בשבת. יפה מאוד. אם ככה רבותיי, יוצא שזה קרה בשבת. אומר רבי עזריה, אומר הקדוש ברוך הוא ליוסף, אתה שמרת על מצוות לא תינף, וקיימת את התורה קודם שנתתיה, חייך, אין שבט מפסיק בין שני הקורבנות, בין אפרים לבין מנשה. מה כתוב כאן? אומר הספר הדרש והעיון, כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, בויהי קורא בפרשת ט', כל הזובח את יצרו, כאילו יקריב קורבן. האדם שהיצר שלו מפתה אותו לעשות מעשים, והוא שובח את היצר, אומר, לא ייתן לך לעשות את זה. כאילו שהוא יקריב קורבן. יוסף שיוסף הצדיק, הבא בניסיון של היצר שלו. איך הוא מתפטר מזה? הוא ברח החוצה, וינס החוצה ויצא החוצה. אז הוא הקריב קורבן איפה? בשבת. למה הוא הקריב קורבן בשבת? כי הוא זבח את היצר שלו, וכל הזובח את היצר שלו, כאילו הקריב קורבן. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אתה הקרבת קורבן בשבת? ברחת מניסיון שהיה בשבת? אני נותן לבן שלך להקריב בשבת. יוצא אם ככה רבותיי, ובזה אנחנו ניגשים לסיום. יוצא רבותיי, ויצא, וימצאו איש קושש עצים ביום השבת. מי זה מקושש עצים? אין את השם שלו. אומר התרגום יונס בן עוזיאל, זה היה מיוסף. בא רבי עקיבא ואומר, לא, זה המקושש, אתה יודע מי זה? זה סלופחד. אומר לו רבי יהודה במתירה, למה אתה מוציא לעז על אותו צדיק? מה זאת אומרת, למה אני מוציא לעז? ואתה שאומר שהוא מפילים, אתה לא מוציא לעז?
לא, במפילים זה לא לעז על יוסף. למה? כי אם המקושש חטא במפילים זה חטא פרטי שלו. אם הוא חטא בחילול שבת, את מי אתה מחלל? את יוסף, מי זה אותו צדיק? אומר חתם סופר, זה יוסף הצדיק. למה? כי מה המיוחדות של יוסף הצדיק? במה התייחד יוסף הצדיק? בשמירת שבת, ותבוח טבח ואכן, הוא ברח מהניסיון בשבת, אז זה הדבר שהוא מתייחד בו. אם ככה נוכל להבין שהיסוד הזה, שאם הסבא יוסף מסר את הנפש על שמירת שבת, אז אם כתוב שבאו בנו צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, כולם צדיקים כמו יוסף. מה המיוחד אצל יוסף? שמירת שבת, זה המיוחד. הוא אומר לו בן ביתירה לרבי עקיבא, אתה מוציא לעז על אותו צדיק, איזה צדיק? על יוסף הצדיק. אם אתה אומר שהוא חילל שבת, אתה פוגע ביוסף הצדיק, אתה פוגע. למה? כי יוסף הצדיק הוא זה ששמר שבת. רבותיי, אם ככה נוכל להבין, אומר השם משמואל, אותו מקושש כדי שם שמיים. מה הוא כדי שם שמיים? על החלמות, על קידוש השם, כדי להראות מה זה שבס. אומר המדרש, ויברך אלוקים את יום השביעי במה ברכו? במן. ויקדש אותו, במה הוא קידש אותו? במקושש. מה זה קידש אותו? אומר הספר שם ישמואל, שמוסר נפשו ילמות על קידוש השם לכבודו של שבס. ויקדש אויסוי, במה הוא קידש אותו? בשמיר השבס הוא קידש אותו. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. באותו רגע שהמקושש הזה, לשיטס רבי עקיבא היה צלוב חד, אומר לו, מה עשית? אתה פוגע באותו צדיק. גם אם אתה אומר שהוא כן המקושש, והמקושש הוא באמת צלוב חד, מה התשובה? אדרבה. אומרים חז"ל, לא יכול להיות שהוא חילל שבת כדי לבשל בשבת. לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? כי אם הסבא צדיק, והסבא מוסר נפש על, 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 על שמירת שבת, אם הוא תבוח טבח ואכן, הוא שבת מכל מלאכתו, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו וברח, וכל מי שבורח ממקום הניסיון כאילו הקריב קורבן, אז מידה כנגד מידה אמר לו, אתה הקרבת קורבן בשבת, הנכד שלך יקריב בשבת. אז לא יכול להיות שצלוב חד, לא יכול להיות שצלוב חד חילל שבת בשביל לחלל שבת. אלא מה הוא חילל שבת? חייב להיות שמה? שהוא חילל שבת כדי לחזק את השבת. אומרים חז"ל, ויברך אלוקים את יום השביעי, קדש אותו. ומה קידש אותו? קידש אותו במקושש, שמת תקדש שם שמיים. זה המעלה של המקושש. אם ככה נוכל להבין למה קיבלנו ציציס. למה ציציס נמצא בשבס? מה זה התיקון לשבס? כי כמו שאנחנו אומרים היום יום ראשון בשבת, ושני בשבת, ושלישי בשבת, ובכל יום אנחנו זוכרים את השבת. זכור את יום השבת לקדשוי, מחדל מחדה דשבתה לשבתה. כל יום אנחנו מזכירים. היום יום ראשון בשבת, שני בשבת. אומר הספר אור פני יצחוק, מה המשנה הראשונה במסכת שבס? מה המשנה הראשונה? יציאות השבת, שתיים שם ארבע בפנים, ושתיים שם ארבע בחוץ. אומר האור פני יצחוק, מה באו להגיד לנו כאן? ציציז, זה שתיים שם ארבע בפנים, ושתיים שם ארבע בחוץ. המצווה של הציצית הולכת על המשנה הראשונה במסכת שבס. שתי ציציות מקדימה, שתיים שם ארבע, ושתיים מאחורה, שתיים מהם ארבע. וכמה כריכות אתה כורך עליה? לפי האשכנזים, 7, 8, 11, 13. 7, 8, 11, 13, כמה זה ביחד? 39. טל אורות תליך, אומר השלה הקדוש בשם המהרש"ל. טל אלה למתת מלאכות. אורות, גימטריה תרי"ג מצוות. פירוש הדבר, בתוך התליך, בתוך התלית שלך, יש לך למתת מלאכות שבת, והציצית הזאת שקולה כנגד תרי"ג מצוות. כמו שהשבת שקולה כנגד תרי"ג מצוות. אומר רש"י, למה נשמחה פרשת מקושש לפרשת ציצית? השבת היא כנגד תרי"ג מצוות, והציצית היא כנגד תרי"ג מצוות. אם ככה, יש לך גם בציצית. ציצית בגימטריה 600, צדיק י' צדיק י' ת', ועוד 8 חוטים ו5 קשרים זה תרי"ג. פירוש דבר שהכל סובב מסביב לתרי"ג מצוות. היות ואם תאמר שנתחללה שבת על ידי המקושש, מה באו חז"ל ואמרו לנו? באה פרשה ציצית כדי לתקן את זה. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. דור המדבר, תבינו את השכל שלהם. עבירות נעשו, הוא חילל שבת. מה הוא עשה? קושש עצים. שמה צריך לקושש עצים?
אומר הספר שמן ראש, עכשיו אתה מבין למה משה רבינו לא ידע מה דינו? כי לא פורש מה יעשה לו. למה לא פורש מה יעשה לו? כתוב בפורש, מות יומת. רק משה רבינו לא ידע, יש כאן דבר חדש. מה דבר חדש? אחד עובר עבירה לצורך לימוד של עם ישראל שאסור לחלל שבת. מי אמר שעל כזה דבר הורגים? זה הוא לא ידע מה דינו. למה? יש כאן דבר חדש. כי לא פורש מה יעשה לו, שבן אדם עושה מצווה, ומצווה אותה מזה יוצאת עבירה. הוא הרי רוצה לחזק את השבת, אבל יצא מזה עבירה. רבותיי, אם ככה למדנו כאן דבר נפלא. גם המרגלים וגם המקושש. תחילת הפרשה וסופה. מה הם רצו? המרגלים רצו שמה? שנשאר במדבר כדי להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא, במבט של בעל התניא. השכל שלהם היה נכון, המעשה היה פסול. המקושש מעשה, אותו דבר, רצה לחזק את השבת, המעשה נכון, המחשבה נכונה, המעשה פסול. פירוש דבר, תעשה מה שאומרים לך, אל תעשה חשיבה, אמרו לך, אל תגיד לא, אני אשאיר אותה מדבר 40 שנה, כדאי שתדבק. הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב ממך. מחללי אמות יומת, אותו דבר, אני חזק את השבת, אני מאוד מעריך שאתה רוצה לחזק את השבת, אבל תעשה מה שאומרים לך, זה מה שכתוב כאן. אם ככה נוכל להבין שנשיר בעזרת השם מחר בלילה 40 שנה עקוד בדור ואומר המתואל לבבם, נוכל לשיר חזק. למה נוכל לשיר חזק? כי אותו החבר אומר למלך כוזר, תדע לך אשרי הדור שאבונותיו ספורים. כמה אבונות? ב-40 שנה 10 אבונות, אבון אחד ל-4 שנים. לא מצאתי פה אחד שיכול להגיד שזה מצב אצלו אותו דבר. אני פחות, אולי ב-4 דקות 10 עבירות, זה אני מכיר. אבל אני לא מכיר שיש לך ב-4 שנים עבירה אחת, זה הממוצע. עכשיו, אתה אומר 40 שנה עקוד בדור, שתבין מה מונח כאן. אנחנו לא מזלזלים חלילה במה שעשו המרגלים, אבון חמור מאוד, נשארנו שם 40 שנה, אבל תבין את המוח שלהם, תבין את החשיבה שלהם, על פי המבט של בעל התניא. הם רצו להישאר דבוקים מהקדוש ברוך הוא. כנס לראש של המקושש, אומר תוספות, וכל מה שהוא רצה לחזק את השבת, המחשבות שלהם, הרצונות שלהם, היה דבקות בקדוש ברוך הוא. רבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה חשב קשה מאוד, שיש עכשיו איזה מהלך, שאנשים שכל המהות שלהם, רק להוציא דיבה על שומרי המצוות ועוסקים בתורה. זה המהלך שלהם. אחד שלא מסיח בטבריה, הולך עכשיו לכנסת. למה? כל המנטרה שלו, לנבל את הפה שלו, לחלל שבת, לגייס על כל מה שאפשר לדבר שרה, לשונם הולכת עד תיבורם, ויורקים תולעים החוצה, בלי חשבון. וכל זה יבוא בחשבון מתי? ביום י"ז בחודש אלול, יום פטירת המרגלים. אז הם יעמדו למבחן אם כן או לא. אנחנו, אין לנו כוח לגרש חושך. לגרש חושך אפשר רק על ידי אור. איך? נוסיף בקדושת השבת, נוסיף בלימוד הלכות שבת, נוסיף עלינו עוד ועוד מצוות, ובזכות זה יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.